שלוש ברשת, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לחצי שעה של המיטב מהרשתות החברתיות, העניינים הבוערים שעל הפרק. האם תהיה רוטציה משולשת לראשות הממשלה? תכף ננסה לברר מדוע התקשורת לא סיקרה השחתה של קברי חללי צה"ל בני העדה הדרוזית בשפרעם. והאם במהלך מבצע שומר החומות הממשלה כמעט צנזרה לנו את האינטרנט? מיד תדעו, אבל קודם כל, עדכון החדשות. תחילה לעניינים הפוליטיים, בניסיון של הרגע האחרון לסכל ממשלה עם מפלגות המרכז והשמאל, ראש הממשלה בנימין נתניהו הציע לגדעון סער ונפתלי בנט לכהן כראשי ממשלה ברוטציה משולשת, וקרא לשניים להיפגש עמו בהקדם. חתמנו על הצעה מרחיקת לכת לגדעון סער ונפתלי בנט, הצעה שתמנע הקמת ממשלת שמאל מסוכנת ותבטיח הקמה של ממשלת ימין חזקה ויציבה לשנים רבות שתדאג לכל אזרחי ישראל. כל ראשי סיעות הימין ואני מזמינים את גדעון סער ונפתלי בנט, בואו עכשיו, מיד, לפגישה שתאפשר הקמת ממשלת ימין טובה למדינת ישראל. במסגרת ההצעה הזאת של נתניהו, גדעון סער יכהן ראשון במשך שנה ורבע כראש ממשלה, אז ימשיך נתניהו במשך שנתיים, ובסוף הקדנציה יכהן בנט במשך שנה ורבע. עוד הציע נתניהו חוק הגבלת כהונות יחד עם הצהרה שזאת תהיה כהונתו האחרונה. מפלגת ימין סיימה ממש לפני זמן קצר את ישיבת הסיעה. מדוברות המפלגה נמסר כי הסיעה מגבה פה אחד את בנט במאמציו להקים ממשלה ולמנוע בחירות חמישיות. גדעון סער כתב מוקדם יותר היום כי הוא עוד מחויב להחלפת שלטון נתניהו. כעת לעניינים הביטחוניים, במסגרת השיחות על הפסקת אש ממושכת בין ישראל לבין עזה, ראש הממשלה נתניהו נועד כעת עם ראש המודיעין המצרי אבאס קאמל, שהגיע לישראל כדי לקיים שיחות עם גורמים ישראלים, בהמשך גם עם גורמים ברמאללה ובעזה. במקביל, שר החוץ גבי אשכנזי נחת היום במצרים במסגרת השיחות על הפסקת האש הממושכת. מדובר בביקור ראשון של שר חוץ ישראלי במצרים זה 13 שנים. לעניין הבא, ארבעה תושבי כפר קרה בשנות ה-20 לחייהם נעצרו בחשד למעורבות בניסיון לינץ' במשפחה יהודית שנכנסה בטעות לאזור. ארבעה חשודים גם בעידוי אבנים לעבר שוטרים ושריפת נקודת משטרה בכפר. הם יובאו היום לדיון בהארכת מעצרם. עד כה המשטרה עצרה במסגרת אותו אירוע 10 חשודים. ענייני הקורונה עכשיו, משרד הבריאות מעדכן כי ממחר ארגנטינה ורוסיה תתווספנה לרשימת המדינות שמוגדרות ברמת סיכון מרבית. הן מצטרפות לאוקראינה, אתיופיה, ברזיל, דרום אפריקה, הודו, מקסיקו וטורקיה. התקנות אוסרות על יציאת אזרחים ותושבים ישראלים למדינות אלו. נסיעה אליהן דורשת אישור מוועדת חריגים, וכמו כן, על כלל הנוסעים הנכנסים ממדינות אלו להיכנס לבידוד ביתי. התקנות הנוכחיות יהיו בתוקף למשך שבועיים. עלייה במחירי הדלק. בחצות הלילה שבין שני לשלישי יעלה המחיר המרבי לליטר בנזין 95 אוקטן בשירות עצמי ב-7 אגורות ל-6 שקלים ו-13 אגורות לליטר. עלייה של 7 אגורות מהחודש הקודם כאמור. מאז חודש נובמבר עלה המחיר הדלק במצטבר ב-79 אגורות לליטר. תחזית מזג האוויר עכשיו, הערב והלילה יהיה מעונן חלקית, מחר תחול עלייה ניכרת בטמפרטורות ויעשה שרבי ברוב האזורים, בשלישי ירידה ניכרת, אבל עדיין חם הרגיל לעונה. עד כאן עדכון החדשות, ועכשיו שלוש ברשת, פתיח, מתחילים. אם כן, רוטציה משולשת. כאילו לא הספיק לנו הרוטציה האחרונה, בניסיון למנוע הקמת ממשלת בנט-לפיד, ראש הממשלה נתניהו מציע רוטציה משולשת שבה סער ראשון הוא שני ובנט שלישי. האם המהלך הזה יביא לתפנית עלילתית נוספת בסאגה הפוליטית? כך מצייצת מורן אזולאי, הכתבת הפוליטית של וויינט, ששואלת מי צריך את זה? אם סער מסכים לרוטציה בהובלתו, בנט מראש אמר שהוא מסכים לממשלת ימין ולא התנה את זה ברוטציה. ימין תחילה, זוכרים? אז שיחסוך את הבדיחה הזאת של רוטציה משולשת. בדיחה אומרת מורן, וגם ברשת היו מי שראו את ההומור שבסיטואציה הזאת. הנה כמה הצעות לרוטציה משולשת. כתב התאגיד עמיחי שטיין לוקח אותנו למחוזות המוזיקליים ושואל מי המנטה, מי המסטיק ומי השוקולד בשלישייה הזאת.
הכתבת הפוליטית של וואלה, טל שלב, הנה אנחנו רואים, נזכרה בסרט שלושת האמיגוס. סרט קומי שבו תושבי כפר קטן במקסיקו התבלבלו לחשוב ששלושה שחקני קולנוע הם גיבורים אמיתיים. כתב N12 אור אביד נזכר בשלישייה המנצחת של החתולים הסומוראים, ויועץ התקשורת דורון פז נזכר בשלישייה אחרת שמנסה להציל את ממשלת הימין, הלוהם ינון מגל, שמעון ריקלין ואראל סגל. טוב, צחוק בצד, למרות ההצעה המפתה הזאת, יושב ראש תקווה חדשה גדעון סער הודיע הבוקר שהוא בחוץ, בינתיים לפחות, כך הוא צייץ. עמדתנו ומחויבותנו הייתה ונותרה החלפת שלטון נתניהו, בהתאם לכך נמשיך לפעול. המלצה חמה לימים הקרובים, התעלמו מספינים. ובינתיים כאמור נמשכים הניסיונות לשכנע את סער ובנט להקים ממשלה ימנית, ואיתנו על קו הטלפון חבר הכנסת שמחה רוטמן מהציונות הדתית. שלום אדוני. שלום וברכה. טוב, אז ראש הממשלה וראשי הסיעות בימין, גם הראש של הסיעה שלך, בצלאל סמוטריץ', כולם חתמו על פנייה משותפת, קריאה משותפת לסער ובנט להקים ממשלת ימין, אבל שמחה, מה הטעם בפנייה הזאת? מה היא כבר יכולה לשנות? טוב, תראה, אני חייב לומר שהרי ברור, גם אנחנו אמרנו תמיד מלכתחילה, הרעיון הזה של רוטציה וראש ממשלה ממפלגה קטנה הוא רעיון גרוע. רק שיש דבר גרוע ממנו, וזה המעשה בעיניי די מזעזע שמתכננים שר ובנט לעשות. וההצעה הזאת היא ניסיון, אולי האחרון, אולי אפילו מעט נואש, להגיד להם, אם ההבטחה שלכם הייתה, ושלא, שההבטחה של גדעון סער, שהוא לא יישב תחת נתניהו, הנה קיבלת רוטציה והגבלת כהונה, אם ההבטחה שלך לבנט, שאתה רוצה להיות ראש ממשלה, הנה קיבלת, אין לכם תירוצים. אתם לא יכולים ללכת לממשלת שמאל. אם תלכו לממשלת שמאל, לא, אין לכם הצדקה לכך, אין לכם תירוץ לכך, והציבור גם לא יסלח לכם על כך, ובצדק מוחלט, כי הדבר הזה... אני חושב שבכל מקרה, בנט ושקד די איבדו את הלגיטימציה שלהם בחלקים ניכרים מקרב מצביעיהם בימין, אז יכול להיות שפשוט אין להם מה להפסיד. אגב, אתה חושב שההתמהמהות שלהם להכריז או להימנע מלהכריז עם מי הם הולכים זה הכל משחק? אולי הם כבר סגורים מראש עם לפיד? אני חושב שההתנהלות הזאת, ההתנהלות של בנט ושקד, תראה, צריך להבדיל פה, בעיניי שני הגורמים הללו, גם תקווה חדשה וגם ימינה, פועלים פה באופן חמור מאוד. להקים ממשלה בהישענות על רע"מ, על תומכי הטרור מרע"מ, ולתת את השלטון לשמאל ולשמאל הקיצוני, ואז אחר כך לספר לנו סיפורי סבתא כאילו יאיר לפיד זה מרכז עכשיו נהיה. הרי הם עצמם קראו לשמאל לאורך כל מערכת הבחירות. נכון, אבל בניגוד לבנט ושקד, סער מראש אמר שהמטרה שלו זה להחליף את נתניהו, כלומר הוא עומד במילה שלו. גם עם המטרה להחליף את נתניהו, גם סער אמר שהוא לא ילך עם רע"מ, גם סער אמר שהוא לא ילך עם מרצ. גם סער עצמו מתח ביקורת רק לאחרונה להתנהלות של יאיר לפיד ביחס למבצע בעזה. אז אני אומר, אם מישהו, מערך השיקולים שלו הוא עד כדי כך מעוות, שהוא מוכן באמת לסכן את אזרחי מדינת ישראל ולתת לתומכי טרור להיות חלק מהממשלה, העיקר להחליף את נתניהו, אז זה מאוד חמור. אני מאוד מאוד מקווה שגדעון סער לא שם. אני מאוד מאוד מקווה שאת כל המהלכים האחרונים אפשר להבין כסוג של ניסיון להפעיל לחץ, לקבל את מה שהם קיבלו עכשיו. אז הנה הם קיבלו עכשיו. בואו לימין, אני לא מצליח להבין את האובססיה הזאת ואת הגישה הזאת, אני חושב שזה לא... ונגיד, אבל נגיד ובכל זאת הם יחליטו... אבל כולם גילו אחריות ואמרו בואו, אנחנו מוותרים. ואגב, אני רוצה לומר, בהקשר הזה, אנחנו אמרנו מההתחלה, מה שהליכוד יהיה מוכן להגיע איתו להסכמות עם גדעון סער, לא משנה כמה אנחנו חושבים שזה גרוע ולא לגיטימי ולא דמוקרטי, אם זה מה שיאפשר הקמת ממשלת ימין, אנחנו נהיה מאחורי זה. אבל אם בכל זאת לא תהיה ממשלה כזאת, ואתם תהיו באופוזיציה, בנט תלך עם לפיד, סער גם, אז איך האופוזיציה תראה? מה אתם תעשו שם? אתם תעלו הצעות חוק כדי להביך את הממשלה המוזרה הזאת? אני חושב שהמבוכה בעצם קיומה של הממשלה הזאת לא תהיה זקוקה. אנחנו לא נבוא לאופוזיציה כדי להביך, אנחנו נבוא לאופוזיציה כדי להראות לכל מי שצריך. א', אפשר לעשות אופוזיציה תקיפה, אחראית.
אחראית ולוחמת, לא צריך להביך, אפשר פשוט להעלות הצעות חוק שנדרשות לעם ישראל. אנחנו העברנו כבר בכנסת הזאת בקריאה טרומית פסקת התגברות והסדרת התיישבות הצעירה, וכנכון לעכשיו החברה הטובה החדשה של גדעון סער ונפתלי בנט, קרין אלהרר, ביושבה כיושבת ראש הוועדה המסדרת, חוסם, חתמה אותם, ובמקום להעלות אותם להצבעה והביאה שורה של הצעות חוק פופוליסטיות שאין בינם לבין ערכי הימין דבר וחצי דבר. ולכן אם כך הולכת להיראות הקדנציה הזאת, אני חושב שהציבור יבין היטב, אני חושב שגם לצערי, אולי במאוחר מדי, יבינו גם בימינה וגם בתקווה חדשה איזה נזק אדיר הם עשו למדינת ישראל. שמחה, אני מאוד מקווה שלא נגיע לזה. חבר הכנסת רוטמן, אתה חושב שאולי נתניהו היה צריך לקבל את ההצעה של ישראל כץ לפנות זמנית את רשות הליכוד כדי לפתור את הפלונטר הפוליטי הזה? אני לא חושב שזה, שוב, אנחנו נמצאים... הרי המפלגה שלכם שמה את הימין לפני הכל, מבחינתכם זה לא הראש, זה לא משנה, מה שמשנה זה האידיאולוגיה. אין ספק, רק אני לא חושב ש... תראה, כרגע יש הצעה שמבחינתנו היא שערורייתית מבחינה דמוקרטית, ובכל זאת אתה שומע את הזמירות מפי סער ובנט. גם כאשר ההצעה מדברת על רוטציה ומדברת על הגבלת כהונה, ובעצם כל הדרישות שלהם מלכתחילה. ועכשיו הם לא רוצים את זה, כי אין להם אמון בנתניהו. אז מבחינתכם ראש הממשלה נתניהו צריך להיות המועמד של הימין כרגע? אני אומר שוב, השאלה מבחינתנו פשוט לא רלוונטית בסיפור הזה. אנחנו אמרנו שאנחנו נלך מאחורי מה שיסוכם בין הליכוד לבין תקווה חדשה כדי להביא ממשלת ימין, וזה מה שאנחנו מוכנים לעשות, גם אם אנחנו חושבים וממשיכים לחשוב שהסיטואציה שבה מדינת ישראל נמצאת עכשיו של ראש ממשלה ממפלגה עם 6 מנדטים וראש ממשלה ממפלגה עם 7 מנדטים היא הזויה. חבר הכנסת שמחה רוטמן, הציונות הדתית, תודה רבה לך על הדברים האלה, ביחד איתך נמשיך לעקוב אחרי ההתפתחויות כמובן. תודה. טוב, לעניין הבא שלנו, מבצע שומר החומות אמנם נגמר ובינתיים מכיוון הזה השקט, אבל המהומות וההשחתה בתוך גבולות ישראל עדיין נמשכים. למרבה הצער, חלק מהאירועים נותרו מתחת לרדאר התקשורתי, כמו המקרה הזה בשפרעם שפורסם בעמוד הדרוזים בישראל בפייסבוק, מקרה מזעזע וחמור ביותר שקרה לפני יומיים ואף גוף תקשורתי טרם התייחס לאירוע. אלמונים הגיעו לבית העלמין בעיר שפרעם, שם קברים חללי צה"ל בני העדה הדרוזית והשחיתו את המצבות. המקרה המזעזע הזה צריך להדאיג את כולנו, ואסור בשום פנים ואופן שזה יעבור על סדר היום. אנא שתפו את הפוסט הזה כדי שזה יגיע לכולם. כן, האירוע הזה כמעט ולא זכה לסיקור תקשורתי טלוויזיוני, אבל ברשתות הוא עורר הרבה מאוד כעס. פיל הימין, הראפר יואב אליאסי הצל, שיתף בעמוד הפייסבוק שלו את האירוע הזה, כך הוא כותב: מרתיח מעצבים, מחבלים השחיתו מצבות של חללי צה"ל, של אחינו מהעדה הדרוזית בבית העלמין שפרעם. עד לעכשיו שום גוף תקשורת לא התעניין בפשע השנאה המתועב הזה, אבל גם אם זה היה גרפיטי עלוב באיזה כפר ערבי או פאנצ'ר לרכב, זה כן היה מסיר את התקשורת. כך כתב הצל, ובינתיים גם הפוליטיקאי, שר התקשורת לשעבר איוב קרא, בן העדה הדרוזית, כתב על ההשחתה: השחתת קברים של חללי צה"ל בשפרעם בשם אללה הוא מעשה שפל, פשיסטי, אנטישמי וברברי שחצה קווים אדומים ומסוכנים. זוהי חציית קווים אדומים במיוחד ביחסים בין בני אדם, עדות, דתות ותרבויות שההיגיון האנושי מסרב ויסרב לקבל מאז המהומות. מן הסתם היה צריך לחוקק חוקים חדשים נגד הפעילויות האלו. מצטרף אלינו עכשיו איוב קרא, צהריים טובים. צהריים טובים, אני בדיוק חוזר מהמפרץ, משם גם כתבתי ששמעתי על השחתת הקברים, שלצערי לא פוליטיקאים התייחסו, לא תקשורת, לא אף אחד. זה ממש מקומם, זועק לשמיים. כן, זה ממש עבר בשקט די מפתיע. רק נעדכן שאתמול, כבר יממה לאחר הפרסום של הפוסט הזה, משרד הביטחון כבר ניקה את המצבות, והמשטרה והשב"כ אפילו תפסו חשוד אחד בהשחתה. בכל זאת, היו בתחושות קשות מאוד מהאירוע הזה. אין ספק. אני כבן למשפחה שכולה, זה כקצין, כנכה צה"ל, מה שאתה יכול רק לומר, נפגעתי קשה שראיתי את זה באחת המדינות הערביות במפרץ, וממש לא יכלתי להתאפק. אני לא יודע איך אנשים, שליחי ציבור, שבדבר הכי מקודש לנו ובדבר הכי נבזה שאפשר לעשות אותו, כאילו כלום לא קורה. אבל אם היה מישהו זורק או פוגע
במישהו, במגזר או במקומות אחרים, כל התקשורת הייתה תוכנת את הראש של האנשים. צר לי שהמדינה מתנהלת בצורה כזו בזמן האחרון, אפילו אין זמן להחזיר אותה למשילות. זה דבר היום ולא רע. לפני פוליטיקה, לפני קואליציות, יש מדינה. וכשאני רואה משקטים כבר, אם זה לא חשוב, אם זה דרוזים יהודים, זה בשבילי אותו דבר. זה דבר שצריך להדליק מנורה אדומה. אז היום, אני רוצה לשאול אותך, כמובן שאתה לא מייצג את כל החברה הדרוזית בישראל, אבל ממה שאתה מכיר, איך האזרחים הדרוזים מרגישים כלפי הקרע שיש כרגע בין יהודים לערבים בארץ? זה לא קרע. הדרוזים בחרו צעד, צר לי שלא תוקן חוק הלאום שמחבק אותם והם חלק מעם ישראל. בכל זאת הם בחרו צעד נכון, ובעצם על זה כועסים עליהם במזרח התיכון, שהם היחידים הנאמנים למדינת ישראל. ולכן כל דבר שקורה, אפילו לפני יהודים, הם נמצאים בבעיה, מכיוון שהם בעיכוך יומי בערים שונות. זה לא מובן מאליו, צריך להבין את המשמעויות. ולכן אני מקווה מאוד, לא רק לגבי זה, שכל החקיקה בענישה הלאומנית תשתנה מחר בבוקר לפני הרכבת קואליציה, כי זה המדינה שלנו להפסיק להיות נאיבים. זה דבר לא יעשה. עם כל הכבוד לבנט ולסער... ועם הקריאה שלך להחמרת האנישה לפשיעה הלאומנית, נצטרך לסיים את השיחה הזאת. השר לשעבר איוב קרא, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה גם לכם. נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שלוש ברשת, חזרנו, והנה סיפור יוצא מן הכלל על צנזורה. האם מערכת הביטחון והמשטרה הציעו לחסום את הרשתות החברתיות בישראל בזמן מבצע שומר החומות? כך חשף היום לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, את הצעת המשטרה ומערכת הביטחון לחסימת הרשתות החברתיות בישראל בעיצומן של התפרעויות הערבים בערים המעורבות. ההצעה הונחה בפני ראש הממשלה במהלך דיון ביטחוני וחללה חסימת טיק טוק, פייסבוק ואינסטגרם. בכיר במשרד המשפטים התנגד וההצעה ירדה מסדר היום. בכתבה שפורסמה בוואלה, לירן לוי מרחיב ומציין, הוא כבר נמצא איתנו, כן, שנתניהו תמך בהצעה הזאת, אבל האם בשנת 2021 עדיין אפשר לחסום את הרשתות החברתיות בישראל? לירן, לפני שנפנה אליך, בוא נראה רק עוד ציוץ אחד. כך מצייץ את החוקרת קרינה הון, שגם הייתה חברה במפלגת הישראלים הזמנית של רון חולדאי. כמה מילים על חסימת רשתות חברתיות. לא דמוקרטי, לא אפקטיבי מבחינה טכנולוגית, כי ניתן לעקוף את החסימות הללו. לא אפקטיבי מבחינה חברתית, מייצר התנגדות, וכמובן חוזר כבומרנג. לא נראה טוב מבחינה בינלאומית, ובקיצור, סתם מהלך טיפשי. כן, לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים, יונתן. אומר לך גורם בכיר שההחלטה של מערכת הביטחון להניח בכלל את ההצעה הזאת, שכוללת חסימה של פייסבוק, אינסטגרם וטיק טוק בכל רחבי הארץ, נבע מזה שהרשתות החברתיות תדלקו את ההתפרעויות. זאת הסיבה. כן, במשטרה ראו את סרטוני הטיק טוק, את אותם פורעים ערבים שבעצם מתעמרים, מכים יהודים ומעלים את זה לטיק טוק. אנחנו רואים כאן את הסרטון אחד, אולי אחד הכי מפורסמים ברכבת הקלה בירושלים, שיש מי שטוען שזה גם בין היתר מה שהוביל להמשך עליית המתיחות וגל המהומות בערים המעורבות. וכאמור, ככל שנכנסנו למהומות בערים המעורבות, וככל שנכנסנו לימים הראשונים של מבצע שומר החומות, אז במשטרה ובמערכת הביטחון מבינים מבחינתם שהרשתות החברתיות מהוות קר פורה לשילוב ההסתה, קר פורה כמו שהם אומרים,
יצירה של השראה שמישהו מעלה סרטון ואחרים רואים ומיד במקומות אחרים מיד מחכים אותו, אז הם רצו להוריד את גובה להבות על ידי חסימה של הרשתות החברתיות בישראל. אבל באמת ובתמים הם האמינו שזה מה שיעצור את המחאה במדינה דמוקרטית, לחסום את העבורת הרשת, זה די מטורף אני חושב. אין לי ספק שמי שהציע את זה היה רציני במלוא מובן המילה וחשב שזה הצד, זה הדבר הנכון. ראש הממשלה גם, אתה צריך לומר, תמך בהצעה הזאת וביקש לדון בה, אבל גורם משפטי בכיר שהיה בישיבה הזאת הוריד את ההצעה הזאת מיד מסדר היום. בוא נאמר שחסימה של רשתות חברתיות בעולם, לא ראינו את זה במדינות דמוקרטיות, ראינו את זה, אתה יודע, במצרים, ראינו את זה בסוריה, רואים את זה בסין, שם אין בכלל גישה לפייסבוק. זה משהו שהוא צש מאוד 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 בעייתי, ואני לא חושב, ראיתי את זה, היה פה מצב מזעזע, כן, לא שצריך להסתיר את זה, אבל אני לא חושב שזה המצב שהיה צריך להביא לצעד כל כך חמיד. אני חושב שהיד על ההדק הייתה קלה מדי, וטוב שבמקרה הזה, כן, יש הרבה מקרים שאנחנו מבקרים את ההתקרבות של המשפטנים בהחלטות הממשלה והדרג המקצועי, אבל טוב שדווקא פה הדרג המשפטי באמת מיד הוריד את ההחלטה, את הדרישה הזויה הזאת מסדר היום. אבל אני יכול לומר לך בוודאות שבוודאות זה עלה וזה דבר וראש הממשלה תמך בהצעה. מדהים, אין ספק. כן, לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, אנחנו נודה לך, באמת חשיפה יוצאת מגדר הרגיל, תודה רבה לך. כן, טוב, ננסה לסיים עם משהו ברוח קצת יותר טובה. בשבועות האחרונים ובמיוחד בזמן מבצע שומר החומות, ברחבי העולם נרשמה עלייה במספר האירועים האנטישמיים. בניו יורק למשל התקיימו הפגנות אנטי-ישראליות וגם אירועים של תקיפה של יהודים. למרות זאת היו מי שניסו למצוא את הטוב. מאיר קיי הוא שיעת רשת אמריקנית וחסיד חב"ד. בשבוע החולף הוא עמד ברחובות העיר כשעיניו מכוסות, ובידו שלט שמציע לעוברים ושבים לחלוק עמו חיבוקים כדי לתת רוח גבית לשלום גם בזמנים כאלה. למרות הפחד הברור בסיטואציה הזאת, התוצאה הייתה מחממת לב. עד כאן שלוש ברשת, מיד אחרינו זמן כנסת עם יערה זרד, כאן מהאולפן, המשך צפייה מהנה.